הסקואט שהוא באותו מקום. הסקואט שלי סימן שם זה נכון, אמר לי כבר לקפוץ וסימן לפרוץ. אין לי כבר קליטה, אני לא מוצא שום נשקים היום. בדקתי בכל המפה הזאת, רוצה פאמפ מהר, אייר גם עוזר. מתתי בשנייה, תמיד הסקואד עושה בושות, אף פעם הם לא מרימים אותי. אז יאללה קח את הקארט שלי, נתנו בי 1000 יריות, אני מיד אוכל בו עצבים, ועוד שנייה אני אשפוך דברים, ואז אמחק אתכם